מנסה לא להזדהות, מצד שני אתה לא יכול לתפקד, כאילו אי אפשר גם לתפקד וגם לא להזדהות. וזה הלימיט. הלימיט זה הרגשות. אחד מהסיבות שאנשים מחפשים כל הזמן להכיר בחורות, זה בגלל שבהיכרות שלהם את הבחורות יש להם רגשות, הם פשוט רוצים להתרגש. הדבר הכי מרשל, הם כל כך נמצאים באחדות, ברוחניות, בהם רגשות, שהם רוצים את ההיפוך. ההיפוך זה הרגשות. ואיפה המקום שהכי מרגש? זאת אומרת, המסעי תדרוס אותי, לא אכפת לי, אבל הבחורה... לכן... תדרוס הבחורה. לא, אתה מבין למה אני מתכוון. אני אומר, החיפוש אחרי בחורה, הוא נובע מתוך המקום של אני מחפש את ההשלמה של עצמי. כי אם אני רגיל לא להתרגש, ואני רגיל להיות ניטרלי, אז ההיפוך שם זה אני רוצה להתרגש, אני רוצה לחוות, אני רוצה לי... אני רוצה לחוות את ההתאהבות ואת ה... אי אפשר לחוות התאהבות ממקום ניטרלי, אי אפשר. התאהבות בדבר מוגד... אפשר לחוות התאהבות בהכל ממקום ניטרלי. מקום ניטרלי זה התאהבות בהכל. אלא אם כן במקום הניטרלי אתה מחליט... אבל אז זה לא באמת התאהבות. אבל אז זה לא באמת התאהבות. אתה רוצה להתאהב, אתה מסוגל להתאהב. אבל אז זה לא באמת התאהבות. התאהבות ש... אני רוצה התאהבות... שזרקת את המפתחות של הניטרלי, שכחת שזה ניטרלי, בסדר? אתה מבין מה אני מתכוון? תקצין, אתה כאילו אומר, התאהבות בתנאי ש... אני אומר, לא, התאהבות בלי תנאי, בסדר? התאהבות שתביא אותך למצב של פחד. מתי לאחרונה פחדת? לא, לפני איפה, אתה לא זוכר שפחדת, בסדר? נגיד. יפה. זה אומר שלא באמת אהבת משהו. עכשיו, זה לא טוב, זה לא רע, לא מדבר על זה. אני אומר, עובדתית. אם לא פחדת, זה אומר שלא אהבת. כי אם היית אוהב והיית מפחד שיקחו לך, אז היית מפחד. יפה. עכשיו, אז מה החיסרון של השיטה הזאת, של ההיכנסות פנימה? יש פה א' כל שאתה לא יכול לפרוץ את הראשון, וב' כל שאתה לא יכול להיות במצב של התאהבות עד כדי פחד. אתה לא יכול ממש לאהוב, אתה לא יכול ממש לפחד, אתה לא יכול ממש לחוות... כי מי אמר שזה בעייתי? לא, זה בעייתי כי את עדיין פה. נסביר לך למה. נסביר לך למה זה חיסרון. נסביר לך למה זה חיסרון. אם היית אומרת, הנה הכפתור, לחצתי, נעלמתי לגמרי, שיסתדרו עם החיסרונות של עצמם. אבל מכריחים אותך להישאר פה, ואת גם לא פה ולא פה. כאילו, את לא פה ולא פה. את לא מצליחה להיעלם, ואת לא מצליחה להשתלב במשחק. זה כמו נגיד, אני נמצאת באמצע הכביש, ואת לא מצליחה לצאת לשוליים, ואת לא מצליחה לנסוע. כי בסופו של דבר, רוב האנשים נמצאים בחוויה הזאת, שהם גם לא מצליחים לא להזדהות בכלל, והם כאילו מרגישים שמשהו מושך אותם להזדהות, והם גם לא נהנים מההזדהות, והם גם לא מצליחים להשתחרר לגמרי מההזדהות. זה כל אנשים נמצאים ב... מה יש לך להתאר, למשל? היא לא צריכה, אני רק הסברתי, לא, למה היא צריכה? תקשיב, לא שואלים אותה אם היא צריכה. המציאות מאלצת אותה להתאהב, אבל היא לא מצליחה להתחבר לזה שהיא מתאהבת, כי היא מנסה לברוח מזה. החיים האלה יוצרים לך הזדהויות, אתה יודע, תבין, להיות במצב הרגשי שלה, זה בעצם להיות במלחמה 24 שעות. כי כל יום שאתה קם בבוקר, יש לך הזדהות, הזדהות עם זה, הזדהות עם זה, הזדהות עם זה, ואתה אומר, לא, אני יכול ללחם בזה, אני לא הזדה עם זה, לא הזדה עם זה, זה קשה, זה מלחמה קשה. ההלכה אחורה, נכון שיש מלחמות, אבל כשבזמן ההלכה אחורה, אז בדיוק חווה ההפך ממלחמה. זה לא להילחם, זה לא עכשיו להתחיל להגיד, אני יודע איך זה עובד, אני יודע, את אומרת משהו אחר. את אומרת משהו אחר, את אומרת משהו, לא, את אומרת שאני לא שותפה למלחמה פה, כי לקחתי צעד אחד אחורה. נכון. אבל יש כוח שמושך אותך למלחמה פה, ואת נלחמת בכוח שאומר לך, כן תלחמי, כן אכפת לך. פחות ופחות. אני יודע, כי את יותר ואתה מתרחקת. אבל עדיין, יש מספיק דברים שאומרים לך לא. שכואב לך הגוף, זה כן אכפת לך. לא, אבל אני רוצה שלא יהיה אכפת לי, אבל זה כן אכפת לך. יש משהו, יש דברים... אני לא רוצה שלא אכפת. אני לא רוצה שלא יחפש. את מנסה לא לזדור. אני נורא רוצה משהו אחד. אוקיי? זה לא דווקא שאני רוצה שפחות יחד לי או פחות זה. נורא מה שמעניין. מה שאת רוצה תקבלי. אני פשוט הולכת לאן שאני רוצה. מה שאת רוצה תקבלי. עכשיו בואי נעשה את זה אחרת. בואי נתקדם לאיך בסוף פורצים את המחסום האחרון. זה עובד ככה. אוקיי? זה אותו דבר. בן אדם צריך להפעיל את השכל שלו. ודרך אגב, אם יום אחד תמציא שיטה אחרת, תבואי ותספרי לי עליה. בסדר? תבואי, תשאלי מישהו, יש שיטה. מי שיגיד לך שיש שיטה אחרת, תגידי לו, מבינה את השיטה שלך. רק תסביר לי איך בסוף אני משתחררת מהחוויה של זה שאני עצמי כאלה. רגע, תסביר לי. כן. כי מה שאני מבינה מבחוץ, זה קורה. איך? זה לא יכול לקרות. לא, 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 זה לא קורה. זה לא יכול לקרות. זה לא יכול לקרות. לא, לא, יש, תראי.
יש, תן. איך יהיה לי מיליון דולר? אם קודם תאסוף עוד דולר, בסוף יהיה לך מיליון דולר. נכון שזה נראה לך הרבה? יפה. קודם יהיה לך עוד דולר, בסוף תגיע למיליון. נכון? זה גילי. נכון שזה נראה לך הרבה. אבל אם קודם יהיה לך עוד קצת, בסוף יהיה לך מיליון. נכון? זה הגיוני. אבל יש, אבל, אם בן אדם אומר, אני רוצה את כל הכסף שבעולם. ומישהו אומר לו, אתה רוצה את כל הכסף שבעולם, וקודם תאסוף עוד דולר. לא, לא, לא משנה כמה אני אסוף, אני אף פעם לא יהיה לי את כל הכסף שבעולם. אתה מבינה? זה ההבדל. זה, להגיד ובסוף זה קורה, זה משהו שיכול לקרות. אבל זה לא יכול לקרות. זה לא בסקאלה של, זה, ואז בסוף זה יקרה. לא, לא, זה לא משהו כמותי. זה לא, ואז בסוף... זה לא בסוף יקרה. זה לא יכול לקרות. זה קרה פיין, זה קורה. זה לא יכול לקרות. מה, אנשים לא הגיעו להערה? המצב שאותו את מגדירה, לפי הידע שידוע לך, הוא לא יכול לקרות. אין אפשרות שזה יקרה. אני לא אומרת שזה קורה לפי הידע. לפי מה שאת רוצה, לא יכול לקרות. אין אפשרות שיקרה. אני לא יודע מה קרה, הם פשוט אמרו שזה קרה, שזה לא קרה. לא, שמספרים שהם בהערה והכל טוב. אני מסביר לכם מה קרה, מה שקרה. קודם כל, אם אתה בהערה, לא יכול להיות שהכל טוב. כי בהערה אין רע, אז מה שייך טוב, אוקיי? לא שייך. לא שייך. לא יודע מה זה הכל טוב. אם ישומע לך, הכל טוב לי, הוא לא בהערה. בסדר? אם אני אומר לך, פעם טוב לי, פעם רע לי, או תמיד טוב לי ותמיד רע לי, אז אולי הוא בהערה. תסתכל. מה שקרה אצל כולם, זה שהם מגיעו... לא, אבל זה לא משנה, נניח. לא, לא, לא גם וגם, אלא גם וגם. אוקיי, תקשיב. מה שקרה אצל כולם, זה שהם הגיעו למה שהגיעו, ופשוט נתקעו שם, אבל לא מהאחרון. יש כאילו בסוף עוד... שמי יכול לבדוק? שאתה תהיה שם, תראה עין, אתה רואה, הוא לא עבר. תקשיב, אני אסביר לך משהו. נגיד אלוהים, בוא נגיד שעכשיו היה מתן תורה. עכשיו, הנה, מתן תורה בחוץ. מה זה מתן תורה? מה כתוב בתנך? שאלוהים דיבר, אמר, אני אדוני אשר רוצתיך. עכשיו, נגיד שזה קורה עכשיו, מאיפה הקול הזה בא? בודקים, לא מוצאים שום רמקול עם שום דבר. אומרים, זה הוכחה שיש אלוהים. אפילו בודקים שזה מגיע מהקצה של היקום. אומרים, אם זה מגיע מהקצה של היקום, כנראה שזה אלוהים. עכשיו, אבל, זה לא יכול להיות אלוהים. כי אם זה מגיע, אז הוא נמצא בתוך מקום. אז אם הוא נמצא בתוך מקום, אז הוא לא אלוהים. מה אני בא לומר? עכשיו, איך אתה יכול לגלות את זה? רק אם תשב לידו. אז אתה עדיין בתוך המקום, אז אתה לא באמת אלוהים. מה אני בא להגיד? כל זמן שאתה לא הגעת למשהו, תראה, כל מה שאתה לא הגעת למה שהוא עצמו אמר, אז אתה לא יכול לדעת אם הוא הגיע או לא הגיע. יכול להיות שהוא נראה שהגיע, אבל הוא לא הגיע. הוא רק דאווין, עושה דאווין על עצמו ועליך. ואם יש לך מספיק שכל, אז אתה יכול להגיע למה שהוא הגיע, בלי ללכת את כל הדרך שלו. פשוט תנתח בראש. המצב התודעתי הסופי, הרצוי, במרכאות, המוגדר, הוא שחרור מחוויית העני. והדבר הזה בלתי אפשרי מבחינה לוגית. לא משנה מה יגיד. אין אפשרות לחוות את זה. אין אפשרות לחוות שחרור מעני. כי לחוות זה הפוך, זה הפוך מהמילה שחרור מעני. לא משנה מה הוא סיפר. לא משנה מה הוא אמר. אמר לך, ואחרי 20 שנות מדיטציה תשתחרר. שקר. יש... לא יכול להיות, לא יכול להיות, אני לא קיים, לא יכול להיות, לא יכול להיות אני אחד, אם זה אני, זה לא אחד, לא יכול להיות אני אין אני, לא, התחלנו באני, לא יכול להיות, אין מה לדבר, עכשיו, אז מה הוא אומר? הוא אומר, לא, בסוף אתה תיעלם, אבל למה שבסוף אני אעלם? מבחינה מהותית, התנאים, מה שגורם לי לחוות שאני קיים, זה הקיום שלי, אבל הוא חצוף. למה שהוא ייעלם? איזה סיבה שהוא ייעלם? למה שהוא ייעלם? השולחן לא ייעלם. זה לא שהקיום נאמן. זה לא שהקיום נאמן, זה הזדהות. זה אותו דבר. את לא מבינה שחוויית קיום זה הזדהות. אם אתה מזדהה. כן, חוויית קיום זה הזדהות. אני לא אומרת שהחוויה נעלמת, הקיום לא. לא משנה, לא משנה, עזבי, עזבי, לא משנה, עזבי. בוא נתקדם. בסופו של דבר, מה שאני אומר, זה המחשבה שלך. מה שגורם לכל החוויות של ההזדהות, זה השכל. שמשוכנע שזה שונה מזה, ושיהיה שונה מהם, ואז נוצר כל הסיפור. אם השכל עצמו, השכל עצמו, השתכנע שאין הבדל בין יש להם, נגמר המשחק. ואיך הוא יכול להשתכנע אם יש הבדל בין יש להם? על ידי שהוא שאל, האם יש הבדל בין יש להם? ומה זה אומר פרקטית? זה אומר שאתה מתחיל מהדברים הקטנים. האם יש הבדל בין יש מקצוע לאין מקצוע?
האם יש הבדל בין יש כסף לאין כסף? האם יש הבדל בין יש חיים לאין חיים? אפשר לשאול, האם יש הבדל בין אין שולחן ליש שולחן? לא, זה רחוק מדי, זה מה אכפת לך משהו? שאלי משהו מהחיים שלך. האם באמת יש הבדל בין יש משמעות לאין משמעות? האם באמת יש הבדל בין יש קושי לאין קושי? ככל שיותר ויותר פעמים, רגע, וואלה, אין הבדל בין יש קושי לאין קושי. אין הבדל בשבילי. אבל בשבילך, מספיק שבשבילך אין הבדל. אני חושב שבשבילו היה הבדל, בשבילך אין הבדל. אני, אין לי הבדל בין יש קשה לאין קושי. הרי למה טוב לך בעבודה? כי יש משמעות, ולא אין משמעות. למה רע לך בעבודה? כי יש קושי, ולא אין קושי. אבל אם תחווי, אין לי הבדל אם יש קושי או אין קושי, אין לי הבדל אם יש משמעות על משמעות, ותחווי עוד פעם, אין הבדל בין יש לאין, אין הבדל בין יש לאין, אין הבדל בין יש לאין, מלא דברים, בסוף אין הבדל בין יש לאין, במוחלט, ואז נגמר. איך אני אגיעה לזה שאין הבדל בין יש משמעות? את שואלת, את שואלת. האם יש הבדל? כן, יש הבדל. למה יש הבדל? אולי אין הבדל? וואלה, וואלה, אין הבדל. לא שואלת, מה ההבדל? יש הבדל, כן, מה ההבדל? מי, למה זה הבדל? אולי זה לא הבדל? מי אומר זה הבדל? הבנו? רגע, אמרת שהצעד האחרון זה שהשכל יבטא את עצמו? בסוף, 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 השכל שלך משתכנע שאין הבדל בין יש לאין, שזה הדבר שאת הכי בטוחה בו שיש, בסוף הוא עצמו משתכנע שאין, ושהוא משתכנע שאין הוא נכבה. אתה בעצם אומר שזה חשוב לשכנע את השכל עצמו? לא, לא לשכנע, השכל עצמו משתכנע. הוא משתכנע. ככל שיותר דברים תגלי שאין הבדל בין יש לאין, ככה בסוף, בסוף, אני מסביר לך גם מה שיקרה, בסוף את תגיעי להבנה שאין הבדל בין יש לאין. זה הרעיון. ואם אתה נמצא כבר עכשיו בהבנה, נגיד מישהו שהוא, לא יודעת, רג'וק והגיע להערה, והוא נמצא במצב תודעתי, הגיע למצב של ההערה, והוא כבר רואה שאין הבדל. בתוך המצב הזה, הוא במצב אחר, אז כשהוא יתפקד, נגיד שהוא... אחרי שהבנת, אחרי שבאמת... כשהוא יתפקד, מה, השכל שלו יכול לעבוד עליו, הוא טריקים, הוא כבר רואה שזה אשליה. כן? בעצם אתה אומר, ברגע שבן אדם... זה אומר שאת לא הבינה אותי, את רואה? תסביר אותה. מה את אומרת? את אומרת, אבל אם הוא הבין שאין הבדל בין יש לאין, אז איך הוא ישחק את המשחק? איך הוא יתאהב? איך הוא זה? לא, אמרת את זה מילים אחרות. מה שהיא לא יודעת, שזה לא משנה מה היא אומרת, היא תמיד אומרת הכל, רק השאלה איך נקשר את זה. לא, אבל ממש לא אמרתי את זה. מישהו שהגיע להערה בדרך אחרת. נו, מה איתו? נגיד. נו. לא משנה, הוא לא עבר דרך לראות שיש הבדל בין יש לאין וזה, הוא לא עבר, אבל הוא ידע את זה, אם זה האמת, אם זה האמת, הוא ידע את זה. אוקיי, יודע את זה. נגיד יודע את זה, אז? אז האם אתה חושב שיש דרך אחת להערה? או האם אתה חושב שיש דרך להערה? יש שתי דרכים. יש שתי דרכים. יש שתי דרכים להיות עשיר. אחד זה בלוטו ושתיים זה בעבודה. אין דרך שלישית, אוקיי? בעבודה, אתה חושב שיש דרך בעבודה? הנה, סברתי לך את הדרך. יש דרך, אקראי, יכול להיות שם אחד תקום בבוקר. תראי שאין הבדל. בסדר? בינתיים זה עוד לא קרה. את לא מכירה מי שסביבה. לא קראי, סובייקטיבי. אה? לא קראי, סובייקטיבי. אם זה לא קראי, אז הוא לא בסוף... תקשיבי, בסוף... לא, בסוף יש דרך אחת. בסוף יש דרך אחת. מה זה הערה? תגדיר לי הערה, נגיד, בוא נבדוק. איך עוד...